בית מדרש זה לא רק מקום פיזי, זו בעצם צורת לימוד. צורת לימוד שבה הטקסט הוא הבסיס לכל מה שנעשה אחר כך. כל טקסט שהוא, הוא לא חייב להיות מהמקורות היהודים, הוא יכול להיות שיר, הוא יכול להיות סיפור, הוא יכול להיות דעה של מישהו. אנחנו לוקחים, אנחנו קוראים אותו, כל אחד מביא לתוכו את עולם הערכים שלו, את עולם המושגים שלו, ועל בסיס הפענוח והפרשנות שכל אחד ואחת יכולים לתת לטקסט, מתחיל דיון. אנחנו בחרנו שאת מגילת העצמאות אתם לא תשמעו בסרטון שכולכם מכירים של דוד בן גוריון, אלא תשמעו את זה מפי צוות הנהלת בית הספר וצוות המחנכים והמחנכות של השכבה. הנה כי כך, לפני 70 שנה, ה' באייר תש"ח, הוכרזה עצמאותה של מדינת ישראל. הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות על הכרזה זו, במושב מועצת המדינה הזמנית על אדמת המולדת בעיר תל אביב, היום הזה ערב שבת, ה' באייר תש"ח. הדרך שבה הם הציגו את מגילת העצמאות הייתה מאוד יפה, ומבחינתי נתנה חיים חדשים להכרזה שאני כבר מכיר. הבנות שהציגו את הפן הנשי עשו עבודה באמת מאוד יפה. טוב, אז עכשיו אנחנו ממש בעיצומו של ערב בית המדרש, שיש לנו פה 12 מוקדים של למידה בכיתות, הורים, תלמידים, מורים. אני מאוד מתרגשת, עבדנו על הערב הזה מלא זמן, יש נוכחות מדהימה של הורים שאני קצת בשוק ומופתעת לטובה ממנה. ובואו נראה את הכסף המדרש, בואו. אותי הכי מעניין ללמוד על זכויות נשים, אני חושבת שזה נוגע לי אישית בתור אישה. היו דיונים מאוד מאוד מעניינים, פוריים, לדבר על נשים, על כבוד לנשים, על צניעות, על הטרדה מינית, כל הנושאים שככה מדוברים לאחרונה. היה מאוד מאוד מקסים, העבודה של דפנה שהובילה את זה הייתה מדהימה. הילדים באמת אירופן אחר, כי לא תמיד אפשר לשלב ילדים ומורים בבת אחת. אני רוצה להגיד שיש פה צוות מדהים, שאני חושב שהוא חושב יצירתי, הוא חושב אחרת, ואני מאוד גאה בו. אנחנו מופתעים מאוד לטובה מהנוכחות הרצינית של כל ההורים כאן. מה עוד שהנושא הוא כל כך חשוב, מלמד בליבנו, אז אני שמחה שבאמת יש כזאת היענות, שגם הילדים פה וגם הוריהם פה, ואני מקווה שגם בכיתות הלמידה תהיה משמעותית, רצינית, איכותית, ונהנה כולנו.